היי חמודה, עשיתי לך סרטון קצר ועכשיו אני בעצם כתבתי קצת מהברכה, אז חצי אני אקריא וחצי אני אלתר. טוב, אז חמודה שלי, אז עכשיו הגיעה הברכה ארוכה יותר. אני מקווה שאני אצליח להשיג אותך דרך הסקייפ עם אבא שלי, אבל נראה כבר. אז אני מקווה שהצלחתי. זהו, את בת 24. רשמית, רגל אחת בקבר. סתם. שימי לב שהשנה באמת יש מלא מה לאחל. כי את עומדת בצומת חשובה ומרכזית בחיים שלך, וזאת הולכת להיות תקופה מלאה בדרכים חדשות, שכל אחת מהן תיקח אותך למקום אחר, ותלמד אותך שיעור חשוב אחר. אז סיימת את התואר הראשון, בציונים מעל הממוצע, את לא מספרת לעולם, אז אני אספר בשבילך, ספיר שלנו היא מצטיינת, ובהרבה מאוד פתח נקודתיים. ערבים מטורפים במעונות אריאל, שנים בקוקולה, בסיבות סילבסטר סוערות בפלש, איך קראו למקום הזה? לא זוכרת. ארוחות שבת עם החברים, ערבי קריוקים במעונות, שבתות חרישה, בסוגריים כנראה שעם לי ולינור ואלמוג, לימודי סלסה מוצלחים ביותר, ומלא מלא מלא חברים חדשים שאוהבים ומעריכים אותך. זהו, כאן הסתיימה הברכה ועכשיו אני מתחילה לאלתר. אז אני מתרגשת. אז סבוש, את באמת עומדת עכשיו בצומת חדשה. יש לך עכשיו את הטיול לדרום אמריקה, שאני בטוחה שאת הולכת ליהנות ולהכיר מלא אנשים ולמצות את הטיול ולהרגיש את החופש כמו שרק את יודעת. כאילו אם יש מישהי שיודעת לזרום ולהגיד fuck everything ולהיכנס למוד הזה, זאת את. ואני בטוחה שאת הולכת לעשות את זה בגדול, את הולכת ליהנות, רק חשוב שתשמרי על עצמך ותביאי לי מלא מתנות. כן. זה מגניב, כי אני יכולה להגיד שהבאתי לך שק מלא במתנות, בעצם לא הבאתי לך כלום, ואת תחזורי מדרום אמריקה ותביאי לי גם מלא מתנות, ולא תדעי שלא קניתי לך כלום. סתם. וזהו, אני רק מקווה שתשמרי על עצמך ותעשי חיים. או, חזר לחשמל! ותהני. וזהו, השתמשי בקונדומים, סתם. לא באמת. כאילו, כן באמת, אבל לא שתעשי משהו, את ילדה טובה. בכל אופן, מה עוד? חוץ מזה, את סיימת עכשיו את התואר. ואני בטוחה שיש לך הרבה מאוד כיוונים שאת יכולה ללכת אליהם. You want to say happy birthday to my friend שסלברייטים 24? Yes. Happy birthday, friend. שלום. I want to tell you, okay? Thank you. And וזהו, אני פשוט מקווה שאת תדעי לבחור בדרך שתרגישי שהכי תמצא אותך והכי טובה לך בעולם. בין אם זה ללכת למשטרה, בין אם נוער בסיכון, בין אם בריאות הנפש, בין אם בכלל לא ללכת לתחום של קרימינולוגיה או פסיכולוגיה, או להיות אחמ"שית מטורפת, גולן טלקום הבא, אני לא יודעת. אני בטוחה שכל מה שאת תגיעי בו, את תצליחי, ולא רק שאת תצליחי, את גם תעשי את זה בחיוך, ובכיף, ובזרימה, ובהרבה קריוקי, ובמסיבות, ובדרום אמריקה, זהו, אני אוהבת אותך המון. אחת החברות הכי טובות שלי. אני שלחת לך המון המון חיבוקים. ותיזהרי בכבישים ומנחשים, במיוחד בדרום אמריקה, גם בכבישים וגם בנחשים, פי עשר. וזהו, אני חייבת להגיד לך שהרבה רגעים בטיול, אני אומרת לעצמי, בסה שספיר לא פה. גם לריב איתה, גם להשתגע איתה, גם לעשות כל מיני סרטונים הזויים באייפוד הזה. את פשוט חסרה לי, גם להתחיל עם תיירים, גם ללכת לים, גם, לא יודעת, לראות את הנופים הכי משוגעים בעולם, ולדעת שוואי, אם ספיר הייתה פה, זה היה לגמרי משדרג את החוויה. אבל אני בטוחה שאנחנו נחזור לכוס אמרוי, ביום מן הימים, איתך. זהו, שלי שאני אוהבת אותך, אני מאחלת לך את כל הטוב, אני מאחלת לך אנשים טובים בחיים שלך, אנשים שידעו להעריך אותך ולהעלות אותך למעלה, ולא להוריד אותך למטה. שתדעי בעצם שהם יגרמו לך להיות, אני לא זוכרת מאיזה סדרה מפגרת אני מצטטת את זה, אבל שיגרמו לך להיות גרסה יותר טובה של עצמך. אני מאחלת לך שתכירי בן אדם אוהב, גבר אוהב, או אישה, מה שבא לך, אני לא יודעת. מאחלת לך הצלחה. אני מאחלת, הכי חשוב, שתמיד תמיד תמיד תדעי להרגיש סיפוק מהדברים שאת עושה, מהחוויות שקורות לך, מהאנשים שאת נמצאת איתם. ומעצמך. וזהו, את מהממת.
ואני שולחת לך המון חיבוקים והמון נשיקות, וזהו, שתדעי לך שכבר קניתי לך חלק מאוד מאוד נכבד מהשק מתנות. סתם. זהו, נשיקות. אוהבת אותך.